אנחנו נעבוד יחד, שכם אל שכם, למען אזרחי ישראל, למען מדינת ישראל. החברה הישראלית כולה בצו 8. שלום לכם, אנחנו עם העדכונים האחרונים על כל מה שקורה. תספרי לנו על סבתא. היא צברית אמיתית, היא נולדה בארץ ישראל, היא בנתה את הארץ הזאת בשתי הידיים שלה. בהתחלה הייתה איתנו קצת בטלפון, היא נפרדה בטלפון, ממש היא אוהבת אותנו. הסיפורים כאמור רק מתרבים, וכמו שאמרנו, מתבררת התמונה עוד ועוד. הוא התעמת עם המחבלים כדי שאני והיא נרוץ, ורצתי עם ילדה תינוקת בידיים, בלי נעליים, בלי כלום, בלי כלום. דברים ששמענו בשואה, כאילו, ואנשים עברו את זה פה לפני יומיים בתוך מדינת ישראל. שום דבר, אולי שמשתווה רק למלחמת יום הכיפורים. חטופים והשבועים. קיבלנו את התמונות הנוראיות. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. אבל הדבר הראשון שצריכים לעשות זה להחזיר את השבועים שלנו. לדבר, להכיל, לתת ביטחון בכל הכאוס והחוסר ביטחון הזה. United States has Israel's back. We're with Israel. עם ישראל מאוחד, גם ההנהגה שלו מאוחד. אנחנו ננצח באופן חד ומוברק. שלכולנו המשך ערב שקט, שמרו על עצמכם.